מאסטרים 35.
כמה עושים? פחות משש. בסדר, בסדר. בוא נצלם? כן.
תוריד את השתיים וחצי, זה לא נכנס. מה שהיה לנו, זה לא נכנס, זה פספס. זה פספס, סבבה. חמש. 20, יש. 20. בסדר? ויש לנו 20 צד שני. סבבה. 20. 20 צד שני. פה, תוריד את השתיים וחצי שלא נכנס. פספוס. יהיה פספוס. 5 ועוד 20. מעולה, סך הכל 110 פוש פרס שנכנס, זה היה מעיין אלעת.